הנה חברים וחברות, תראו מה קורה שם באיילון בשלוש לפנות בוקר. עכשיו המשטרה מתחילה לפזר את המפגינים ומעיפה את כל המפגינים משם. עכשיו בשלוש בדיוק בלילה הרבה צלמים של חדשות פה בארץ ובעולם גם מתרחקים מהמקום ומגיעים לצד ימין של הכביש. תודה רבה משטרת ישראל, תודה רבה לך איתמר בן גביר, אני תומך בך, תמשיך לפנות את כל המפגינים האלה, אני גאה בך איתמר, מספר אחת שלנו. אין על השוטרים בישראל, איזה גאווה. הנה מכתזית, הנה תסתכלו. וואי וואי אלוהים, הנה המכתזית מתחילה להשפריץ לעבר כל המפגינים. הנה אני רואה שם פה שתי מכתזיות, תסתכלו מה זה המאומה הזאת, עם הרבה דגלי ישראל, הרבה צופרים. עכשיו שני המכתזיות מתחילים להשפריץ לעבר לכל המפגינים. תסתכלו על האנרכיה הזאת, תסתכלו על הבושה הזה. אלוהים אדירים, ככה פותחים שבוע של הפגנות. וכל מוצ"ש הפגנה בקפלן. אני רוצה שניכנס כבר לרוקע, אלוהים אדירים, תסתכלו על המכתזיות, תסתכלו על שתי המכתזיות האלה, מתחילות להשפריץ. תסתכלו, הרבה ניידות משטרה, תסתכלו, אלוהים אדירים. לא להאמין. וואי, 5 שעות של חסימה. עכשיו סוף סוף אנשים ירצו לנסוע לעבודה שהם בפתחה ובשלום. מספיק עם האנרכיה הזה. נהגים כבר רוצים להגיע לעבודה שלהם. לא להאמין. וואו וואי, כבר עוד מעט עולה השחר. וואו, אני לא מאמין. מלא. וואי, נו, שמסלקים בעולם את ההפגנות שקורה שם. תודה רבה. אלוהים אדירים, זה מה שקורה בארץ, אלוהים אדירים. הנה, כעת בכביש איילון בתל אביב. שוטרים רבים והמפגינים שנשארו, אמרו, זה כבר אגרסיבי של ההפגנות, הרבה שוטרים עם קסדות. ואחרי 5 שעות של חסימה באיילון, הנה הרבה שוטרים, תראו, הנה נזרקים גם דברים לכיוון השוטרים, נזרקים כאן בקבוקי מים. עכשיו סוף סוף הנהגים יגיעו בבטחה לעבודה שלהם. תמונות שאף אחד לא רצה לראות, אבל אין לי מילים. וואו, שלוש לפנות בוקר כאן בנתיבי איילון, אין לי מילים. מאוד שהתחיל להספיק שעשרים דגל ישראל של נזרק על שוטרים, ואנחנו לא רוצים לראות את התמונות הללו. ממש נורמלים. כן, הייתה תמציב, הנה המכתזית פועלת שוב עכשיו, הדבר כפי שאתה יכולה לראות בקצב מאוד גבוה. ואגב, אני חייב לומר שבהפגנות הקודמות ראינו את המכתזית פועלת אולי בצורה של המים, קצת בצורה יותר עמולה, ולכן הפגיעה של המים לא הייתה כזו חזקה. היום אנחנו כבר רואים שמפעילים את המכתזית בכל כוחה. כן, ודין ברשותך אני רוצה לעבור לברנו שנמצא שם למטה.